בסרטון של היום החלטתי לטוס למדינה שממנה הפיצה הגיעה, איטליה, ולחפש את הפיצה הכי טובה בעולם. המסע שלנו מתחיל בטיסה לעיר רומא שבאיטליה. טוב חברים, אני נחתתי סוף סוף ברומא, מחכה לנו עכשיו נסיעה לבית מלון ואז רכבת לנפולי כדי שנתחיל לכם את המסע לעבר הפיצה הכי מטורפת בעולם וכל יום אנחנו נאכל פיצה, אז בואו נצא לדרך. טוב חבר'ה, עכשיו אני על הרכבת, חכה לנו נסיעה של שעה ועשר דקות ואז אנחנו מתחילים לחקור את עולם הפיצות, את הגן עדן לפיצות. יאללה, בוא נצא לדרך. טוב חבר'ה, בדיוק הגענו לתחנת הרכבת בנפולי והפיצה הראשונה שאנחנו הולכים ללכת אליה זאת פיצריה בשם פיצריה דה מישל. זאת הפיצה שאומרים שהיא הכי טובה בעולם. אנחנו מתחילים ישר בקצב גבוה ואנחנו הולכים לבדוק האם יש פיצריה כאן בנפולי שאפילו תגבור על הפיצריה שאומרים שהיא הכי טובה בעולם. יאללה. סוף סוף הגעתי לנפולי, הבית של הפיצות הנאופוליטניות, וזה משהו חשוב שאתם צריכים לדעת על פיצות. יש המון סגנונות של פיצה בעולם ויש כאלה שאומרים שהפיצות הטעימות ביותר הן הפיצות הנאופוליטניות שמכינים אותם בטבון. פיצות מגיעות עם שוליים שמנים, יש מתכון מאוד מדויק וספציפי שמכיל גבינת מוצרלה כמובן, והפיצה נאפית על 450 מעלות צלזיוס. טוב חבר'ה, הגענו לפיצריה הראשונה, לפיצה קוראים פיצריה דה מישל, כמו שאמרתי זאת הפיצה הכי טובה בעולם, ועכשיו אנחנו נתקדם לכיוונה, תמיד יש בפיצה הזאת תור, עכשיו אנחנו פה ביום שני בשעה מאוד מוקדמת, בכוונה באנו כדי להימנע מהתור, אז בואו נתקדם לכיוונה. כמה סנטימטרים אחר כך? Everyone is waiting for this. אוקיי, תנק יו. אנחנו צריכים לקחת מספר. אחרי המתנה של בערך 15 דקות נכנסנו לפיצריה וזה ממש במזל, כי בדרך כלל מחכים מעל שעתיים כדי להיכנס לשם. בפיצריה אין מגוון גדול מדי של פיצות, אז החלטתי להזמין את הפיצה מרגריטה במחיר מצריק של רק 5.5 יורו. חבר'ה, אנחנו סוף סוף הגענו, עשינו באמת בשכל שבאנו מוקדם, כי אנשים אומרים שמחכים פה בתור לפעמים שעתיים. הפיצות פה זולות של החיים, 5.5 יורו. בכל אופן חבר'ה, אני מקווה שאני אמצא פיצה יותר טעימה בסרטון היום. כמובן שצריך לחתוך הכל בסכין. אני עומד לטעום את הפיצה הטובה בעולם. שמים קצת אורגנו. קצת יותר מדי. הפיצות כאן חשוב להחזיק אותן ככה, כי אם אני אחזיק אותן ככה זה פשוט אינזולי. בינתיים זה נורא נורא טעים, בלוטות הטעם שלי מרקדות להן. אתם מבינים שהפיצה הזאת עולה כמו פיצה שמש? פיצה יחסית פחות קריספית בשוליים, שזה קצת מוריד לי. ומבחינת הטעמים של הגבינה, הבזיליקום שהם עושים, הרוטב, שם אפשר באמת להגיד שזה ברמה מאוד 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 גבוהה. רגע, אני חייב עוד ביס. נסיים לזלול לי כאן ונעבור לפיצריה השנייה. אולי הפיצה הזאת הולכת לקחת מקום ראשון בסרטון שלי, יאללה. סיימתי לאכול את הפיצה ואפשר לראות כבר כשאני יוצא שאני התור הרבה יותר גדול משמעותית מהתור שאני חיכיתי כשאני רק נכנסתי לשם בהתחלה. טוב חבר'ה, אז אחרי שסיימתי לאכול את הפיצה יש לי כמה דברים להגיד לכם, הייתי כזה בהייפ של תחילת הסרטון. קצר בגדול, אני חושב שהם טיפה זורקים שם. אין, המחיר אמנם זול, אבל אני אכלתי פיצות בקניון ברומא שהיה לי יותר טעים. בכל אופן יש לנו עוד שתי פיצריות לבדוק, בוא נקווה שיש פיצה שתקטוף את המקום הראשון, כי אני לא חושב עכשיו בכנות שהפיצה הזאת תיקח את המקום הראשון בסרטון, אז יאללה בוא נעבור פיצה. ואחרי כל המחשבות שלי על הפיצה הראשונה, אני בדרך לפיצריה השנייה שגם היא שם דבר בעיר נפולי. טוב חבר'ה, אנחנו בפיצריה השנייה, קוראים לפיצה טוטו סורביו, ובגדול גם הפיצריה הזאת קיבלה המלצה ממדריך מישלן. בוא ניכנס לאט לאט. אז נכנסנו למסעדה והושיבו אותנו ליד הזבל. כן, בינתיים תצפו בקטע קצר של הכנת הפיצה ומהאווירה של המקום. טוב חבר'ה, אנחנו כרגע בפיצריה השנייה, ואם לומר את האמת, מבאס אותי שלא התחלנו איתה. השוליים פה, שוליים נפוחות, כנהוג לפיצה נאופוליטנית. הפיצה טיפה יותר יקרה, עלתה לי 7 יורו, אבל אנחנו מקבלים פה בפלו מוצרלה, שזאת המוצרלה שמעדיפים להגיש פה. כמובן שגם פה צריך לחתוך את הפיצה. רוב האנשים פה אוכלים את הפיצה שלהם עם סכין ומזלג. כשאכלנו בפיצריה הקודמת, תסתכלו עלינו כאילו אנחנו חייזרים. אני שונא לחתוך את הסכין ומזלג. במיוחד הפיצות האלה שיותר קשה, אתם רואים, אני ממש... כמו שאני שובר את השולחן גם. בואו נטעם את הפיצה, גבינה נוזלת כמובן. רוטב, פחות מתקתק, הפיצה יותר מלוחה, כנראה זה גם בגלל הבאפלו מוצרלה. המרקם של הבצק יותר קריספי, במעט, לא בהרבה. הפיצה עצמה טעימה, אני אגיד כבר לשים על הפיצה שלי, תבלין אורגנו וגם שמן צ'ילי. אני לא יודע כמה מכם ניסיתם לאכול פיצה עם שמן צ'ילי. מי שניסה תכתבו לי בתגובות כי אני מת על זה. בסוף הסרטון, כנהוג לסרטונים שאני עושה, אני הולך לפרט על כל הפיצות ולדרג אותן. No thanks, I have no money. No money, just pizza. You want pizza?
כל בן אדם שאני מבקש ממני פה כסף, וזה כבר לא נעים, וגם אני פחד שיקייסו אותי קיצר, כן, למקום הבא. סיימתי את הפיצה השנייה, ועכשיו אני בדרך לעבר הפיצה השלישית והאחרונה בסרטון. הרבה המליצו לי על פיצה דימטאו. ואני אגיד לכם, הפיצה הזאת די הזויה. תצפו לבד ותבינו. טוב חבר'ה, אנחנו בפיצריה האחרונה, קוראים לה פיצה פיצריה דימטאו, יש פה הרבה מאוד תור, לא ברור לי למה, כי אני רואה שמגישים פה גם אוכל רחוב, סופלי או ארנצ'יני, פיצות כאלה קטנות שאני עכשיו אראה לכם, ובעצם כל האנשים שבמטבח נמצאים בפנים. אז אני שנייה אראה לכם. ופה קיבלנו פיצה פיטה, שזה איזשהו, אני אפילו לא יודע איפה הפיצה, זה פשוט לחם עם איזושהי גבינה מוזרה, ויש פה פיצה שהיא פשוט מרגריטה כזאת שאת, כן. הדבר הזה שאתם רואים כאן, קוראים לזה פיצה פיטה. את הפיצות, המרגריטה שלהם, הן מאוד אישיות, וזה נראה ככה, אתה בעצם כבר נראה פחות טוב. טוב, אני יוצא קצת הזוי, אני שם את הפיצה שלי על זבל. ועכשיו, תעשו לי סבבה, שכל פיצה שלכם תיגע בזבל, סתם. לא סתם, אני באמת מתכוון לזה. אם לא תירשמו לערוץ, תקבלו פיצה מהזבל עד שארית ימי חייכם. ועכשיו, ברצינות, תעשו סאב, זה יעזור לאחיכם להגיע ל-500,000 סאבים. תודה. אני מרגיש כמו אוכל של רוסים, אני לא זוכר מה השם. ממש מלא שמן, זה חם מאוד, אבל איפה הפיצה פה? אני לא רואה פה בינתיים שום דבר שקשור לפיצה. לא אהבתי על זה בכלל. זה מרגיש כמו בצק, ממש אומני, עם גבינה, אני לא זוכר מה השם של הגבינה הזאת, לא אהבתי בכלל. חשוב להגיד שהפיצה שלקחתי, הפיצה המרגריטה שלהם, זה נראה ממש פשוט, בקושי יש גבינה גם. אני חייב להגיד שהבצק מאוד טעים, בואו נביא בסברות ועגבניות. אותם הגווניות שלהם, אני דווקא אוהב אותו, במידה הנכונה של מלוח ומתוק, אבל הגבינה, אני בקושי לא מגיע אליי באמצע, אבל שאני מפוצץ גם בכל הפיצות שאכלתי. כל אופן חבר'ה, אני אמשיך לאכול לי את זה, ואתן לכם את הדעה שלי לאחר מכן. עצרנו באחת הגלידריות שהמקומיים מאוד אוהבים, ואת האמת שאני הסתכלתי קצת בפנים וזה נראה מטורף, אז בואו ניכנס פנימה. טוב חבר'ה, זאת הגלידה, בוא ניתם. מרגיש לי כמו גימיק בגדול, המרקם של הגלידה טובה. בכל אופן חבר'ה, הסרטון הזה מגיע לסיומו. נעבור עכשיו למסך הסיכום, של מה אני חושב, הכל מזל על הילקות, באיזה פיצה נצחק את הסרטון. אז יאללה, תהנו. אני אעשה לכם את הסיכום בקצרה. לנסוע עד לנפולי כדי לאכול פיצה זה מיותר. כי יש פיצות שוות ברומא שלדעתי היו טעימות יותר מכל פיצה שאכלתי בנפולי. עזבו את זה שעיר מאוד מסוכנת, מלאה יותר בפשיעה מלוכלכת, אבל סך הכל אני לא אחזור לנפולי נטו כדי לאכול פיצה. את הניצחון תיקח פיצריה דה מישל שבדוגרי הייתה לי יותר טעימה מכל פיצה שאכלתי בסרטון. הרוטב עגבניות היה טעים, גם הגבינה, אבל לטעמי ספוגה מדי בשמן שזה הרס. הייתה גם חסרה טיפה קריספיות, אבל פה זה כבר עניין של טעם איך אתם מעדיפים את הפיצה הנאופוליטנית שלכם. פיצה טוטו סורביו לוקחים את המקום השני, סך הכל היו חביבים בלי לפרט יותר מדי, ופיצריה דימטאו במקום האחרון, אמנם הם היו זולים אבל הם לא כל כך היו ברמה גבוהה כמו שאר הפיצות, יותר מתאים להם להיות בקטגוריות של אוכל רחוב שאוכלים בחפיף. מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו להישאר ציונים, לא לעשות סמים, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. סבבה. אני לא כל כך דפוק.